אני חושב שכל התקופה הזאת חישלה אותי. אין לי שום סיוטים, ההפך. אני, זה עשה אותי יותר חזק. צריכים לדפוק. שלום, גברת. זהו, ברוכים הבאים. שהוציאו אתכם באותו יום מהבתים ושמו אתכם ברכבות, אתה זוכר את המחשבות שעברו לך בראש, את התחושות שעברו לך? אתה יוצא מהבית, נוסע לאנשהו? בסך הכל הייתי ילד. ילד לוקח את הדברים ביתר קלות, לא כמו מבוגר. והרכבות זה לא היה מחלקה ראשונה, ושום מחלקה, 80-90 איש ברכבת בקרון מסע לאושוויץ. קרונות סגורים, את כל הצרכים עושים בתוך הקרון, והיו שם זקנים שאפילו נפטרו, ואחרי כיום הרכבת נעצרה, החיילים הגרמנים פתחו את הקרונות וצעקו פנימה לכל קרון, מי שרוצה והוא מרגיש את עצמו כשיר לעבוד בעבודה בחקלאות, שירד למטה, אנחנו נעשה פה מיון, את הסלקציה המפורסמת, ומי שמתאים יישאר בעבודה בחקלאות, לא מתאים, חוזר לרכבת. ירדנו אמי, אחותי ואני, חברה של אחותי, עם הסבתא שלה. הגענו החמישה לשולחן, איפה שהקצין הגרמני הממיין עבד, הסתכל עלינו, עושה חזרה. אמי! ואין לזה שום הסבר, בחוש השישי, שביעי שלה, הרגישה שאנחנו, לא, אסור לנו לעלות לרכבת. תפסה אותי ביד אחת, את אחותי ביד השנייה, ומשכה אותנו בחזרה לעמוד בתור. אנחנו חוזרים, עומד שם בחור צעיר בן 24, נראה טוב מאוד. אמי אומרת, בואי, אנחנו מצטרפים אליו. מגיעים לקצין, אני ראיתי במבט שלו שהוא זיהה אותנו, אנחנו מוכרים. אמי לא נתנה לו אפילו לפתוח את הפה, אומרת, זה חתן של הבת. הוא אמר, טוב, תשארו פה. בקטע של הסלקציה, אתה ראית שהוא זיהה אותך. לא היה בך איזשהו מין פחד כזה? אולי הוא לא יבחר בי? היה, ודאי שכן. מפני שידענו שמי שנשאר לרכבת, הוא הולך לעבוד בתעשייה, וזה לא כיף. אגב, הרכבת משם נסעה לאושוויץ. היו ברכבת סבא שלי, סבתא, דודה, דוד, וכל החברים מהעיירה. אף אחד מהם לא חזר. לא ידענו על מחנות השמדה. זאת אומרת, לא ידענו שמי שלא עובד בחקלאות או בעבודה אחרת, שישרפו אותו ישר ויכניסו תאי גז. אז לא היה לי מין פחד מאוד רציני. ידענו שהגרמנים לא מתכוונים לקחת אותנו לפיקניק, אלא היו כל הזמן שמועות שהיהודים אספו אותם ונעלמו. אבל לא ידענו על מחנות השמדה. נסענו נסיעה קצרה למקום אחר. שם היה מחנה סגור. כל אחד קיבל כזה עם המספר שלו. הגעת במחנה עבודה לגיל 13. כן. חגגת בר מצווה? מאיפה? איזה בר מצווה? אבל עשו לי חגיגה. קיבלתי מאחת הנשים כפית סוכר. מאישה אחרת, כפית קקאו, חלב אנחנו קיבלנו בהקסבה. אז היה לי כוס קקאו, כוס שוקו בבר מצווה. זו הייתה חגיגת בר מצווה. לא עשיתי אחר כך. כן, גם היום אני מוכן לשלם. עכשיו אלה כרטיסי אמזון. רואים שם את הג'יי, זה יהודי. כשבאת לאכול, אז ניקבו את זה בכניסה, שחלילה לא תבוא פעמיים. בתחילת 45, כבר שמענו
לחשושים שהגרמנים מתקפלים. הוציאו אותנו לרכבת. הכוונה הייתה להסיע אותנו לטרזיינשטאט, ששם התכוונו לחסל אותנו. אנחנו בתוך הרכבת, ועוד לפני שהספיקה לזוז, התחילה הפצצה, ושוב פעם האדמה רועדת. אנחנו היינו בקרון מספר 11, ופצצה נפלה ממש מתחת הגלגלים של קרון 12, שם היה גם איזה הרוג או שניים, ואנחנו יצאנו מהקרון, הקרון התפרק. אני חושב שכל התקופה הזאת חישלה אותי. אני היום, אחרי כל כך הרבה שנים, רק את החיוב אני רואה. ומה החיוב? הקמת מדינת ישראל. ואחרי כן, כל מה שקרה, זה רק שמחה וגאווה. זהו, אתם הגאווה.